בטח שמעתם על הבמבוק הסיני. 5 שנים לוקח לו לצמוח. תחשבו על העיקרים שמשקים את הבמבוק הסיני במשך 5 שנים, הם לא מתייאשים. עוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה. משקים, מדשנים את הקרקע, ולא רואים כלום. שום דבר. אבל כעבור 5 שנים, הבמבוק צומח בתוך כמה ימים, ב6 שבועות, לגובה של 30 מטר. 5 שנים הוא לא צמח. ב6 שבועות הוא מזנק לגובה של 30 מטרים. מה זה מלמד אותנו? חבר'ה, אל תתייאשו. אתם זורעים, אתם משקיעים, אתם עובדים, שום דבר לא נעלם. ביום אחד הכל יצמח, הכל יצא. אתם תצליחו, אתם תגיעו ביום אחד למקומות שלא הכרתם. רק תישארו בסבלנות ותמשיכו להאמין.